לפתוח לבוב סטיץ' לא עושה. טוב, בוא נפתח. מה? למה זה לא מתקורא לי? אני לא באמת יודעת לפתוח. מה? טוב, אני פשוט אקרא את זה. אקרא את זה, פשוט קורא לי. טוב, רגע. טוב, אני אקח את זה. אני לא רוצה את העצומות. בא לי את השורה הזאתי ולא את בא לי לא את העצומות. או את השורה הזאתי או את הסיקרט. כאילו לא בא לי את העצומות. לא יודעת. טוב, אני יכולה להגיד את זה. איפה זה? כאילו זה לא מובן איתה. אתם רואים קודם. את האמת לא רציתי אותו. אבל חמוד. דווקא חמוד. תראו מה זה. חמוד. זה חמוד. זה לבובו סטיץ' הראשון שלי. בוא אני אסדר את זה ואני אחזור. אני אסדר את זה ואני אחזור. טוב, סידרתי מכזה. חמוד. תראו, זה החליט ככה. לא רקלתי. כזה מאוד. ואם אתם רוצים שאני אקנה עוד לבובו, אז תירשמו לערוץ ותשימו לייקים. ונתראה בחלק הבא. ביי!